יוון יום שני! בוקר טוב עולם! מה שלום כולם? מה שלום כולם? אני כבר ילד אמיתי. אוקיי. אנחנו עכשיו הגענו לעיר העתיקה שבחניה שביוון. המים מה זה כחולים כאן? לא, האמת שזה לא כזה שונה מהים שאצלנו. אנחנו בצד אחד, בישראל, בצד השני של הים. נכון, זה אותו ים של ישראל. זה הים התיכון. אוקיי, מוודא שלא טעיתי. כמה יונים! חמודות קטנות! Let's go! נכון, זה נראה כמו שוק הכרמל כזה. אחד לאחד קרואטיה. כן, קרואטיה? כי זה עם נמל כזה. האמת שאני מרגישה כאילו הגעתי לתל אביב. אנחנו נראים מה זה תיירים, אנשים מסתכלים עלינו, מחזיקים את המצלמה. נכון, זה אחד לאחד יפו. וואי, איך אני מתה על העיצוב היווני. תראו את החנות היוונית הזאת. איזה יפה זה. תראי את הסטייל. וואו, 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 אני כל הזמן מתלהבת. איזה חמודים. השעה עכשיו 10 בבוקר. ווואלה, הכל עדיין די סגור. איזה סתומה אני. היום זה יום ראשון. יום ראשון אצלהם זה כמו שבת אצלנו. לא בטוח, כי יש פה תיירים. אה, כן. בשעות האלה מתחילים לפתוח, אז בואו נראות שם. אה, אוקיי. Excuse me. Yes. Where is your look from? My look is from... it's a website, which I don't like, so I don't recommend you. And the shoes are from Shein. וואו, למה? תגיד לי מאיפה השמלה. לא זוכרת, רשום לי בגב. קוראים לזה מיקס. And I have my watch, which is Samsung, and my jewelry. שני יעקובי, שין. וואו, גרל. חברים, אני רוצה תמונה פה. והגענו לשלב התמונות. יס, קווין. או, יס, גיב את מי. אוי, שכחתי שהם מבינים אנגלית. תזכורת לעצמי לא לדבר באנגלית כשאני רוצה לדבר למשפחה שלי. למרות שהם מדברים יוונית, אבל הרבה מהם כן מבינים גם אנגלית. כן, למרות שלא אמרתי דבר כזה מפדח. אני שמה לב שיש כאן הרבה דברים שיש עליהם עין, כאילו עין הרע, כנראה מאוד פופולרי כאן. זה קצת מזכיר לי את הלוגו של האח הגדול. וואו, המקום הזה ממש מבוך ענק. יואו, תראו. אמרתי לכם שיש עיניים בכל מקום. אשכרה, תראו כמה האח הגדול יש כאן. כל הדברים שכאן קשורים ליוון. אלו הבגדים המסורתיים שלהם לילדים קטנים. נראה לי הגענו לאזור של השוק. שמתי לב שבתכשיטים הם מאוד אוהבים כחול ולבן, שזה תכלס הצבעים של הדגל שלהם, כמו שלנו. וואי, ליטרלי בכל דבר יש עיניים, זה מטורף. וואי, אמא, ראית את הצלחות? הבגדים המסורתיים של הגברים, זה של הנשים. עכשיו הגענו לחלק היותר מרגש, כי עכשיו אנחנו נמצאים ברובע היהודי העתיק, שבעצם באחד הבתים כאן, אז סבתא שלי, זיכרונה לברכה, אמא של אבא שלי, נולדה. אנחנו לא יודעים איזה בית במדויק, אבל זה מאוד מדהים לדעת שהיא גרה באחד הבתים כאן. כאילו נולדה באחד הבתים כאן וגרה כאן שנתיים. אני רואה אבל שהרוב כאן זה מסעדות. איזה נוף מאמן. ענבל מסתכלת אל האופק. תראו את החתול שם, איך הוא לא מפחד. מה זה, וספה? איך אני אוהבת שהבתים כאן ורודים? שמתי לב שהם אוהבים שהמסעדות בחוץ. מסתבר שזה טברנה, שזה מקומות כאלה שאוכלים, שותים, רוקדים, פן פן קשת בענן. נגיד זה מה שמגישים כאן, זה האוכל. הרובע היהודי די גדול. אני לא יודעת אם יש כאן הרבה יהודים, אבל מה שבטוח שזה עדיין שלנו. לכל הירושלמים, כל החנויות כאן, הבגדים, זה ממש מזכיר לי את מחנה יהודה. מה, בא לכם שופינג? לא. עדיין לא? האמת שלא בא לי לקנות כלום, אני לא צריכה כלום. באתי לטיול הזה בווייב של לטייל, לראות, הרפתקאות, ופחות לקנות דברים. אנשים עושים שלום לבלוג. יש כאן מלא ישראלים, כאילו אני שומעת, אנשים עוברים, מדברים בעברית, וזה לא המשפחה שלי. אז כן, יוון זה מקום שהרבה ישראלים אוהבים לטייל כאן. גם המחירים כאן מאוד נוחים, וגם תחשבו את זה שזה מה זה קרוב לישראל. זה היה משהו כמו איזה שעה וחצי של טיסה, שזה כלום. וואי, והכתב שלהם, מה זה יפה ביוונית, נכון? בכל האזור הזה יש מלא חנויות מזכרות. יש כאן תמונות של אזורים ביוון.
ביוון. יש כאן גם את חניה וגם מקומות אחרים ביוון. זה דומה לשופר. וואו, תקשיבו, אני מרגישה כאילו אני בישראל. ליטרלי כל האזור שכאן פשוט מזכיר לי את נמל תל אביב. ויש לנו כאן ספינה קטנטונת, אפשר לשוט. הדבר היחיד שאין הרגשה של ישראל. אמא לה, הכדור הזה זז בכוחות עצמו. אני ראיתי את זה מרחוק, אני הייתי בטוחה שיש שם מחבר. מה מצאת? פיקצ'ו. יא, פיקצ'ו! אומי גאד! תראו כמה דגים! קטנים! מלא! זה הדגים שאוכלים את הרגליים. אני בחיים לא נתתי לאף דג לאכול את הרגליים. עדיין. לא, אני לא אעשה את זה. ראיתי איזושהי כתבה שזה לא רצוי. קרה משהו למישהי ש... אני לא רוצה להגיד, כי תראה, זה נשמע ממש רע. אבל מאז שקראתי את הכתבה הזאת, אמרתי, לא, לא, לא. חוץ מזה שזה ממש מדגדג, ואני שונאת שמדגדג. דגים אותי ברגליים, אז בטח שאני לא אתן לדגים לדגדג אותי. No girl. אני יודעת שזה מאוד פופולרי באילת, הבריכת דגים שאוכלים לכם את הרגליים. אבל לא, לא, לא לעשות את זה. תחשבי על זה גם שמלא אנשים היו בבריכות האלה, זאת אומרת שגם הם דגדגו לך את הרגליים וגם לעוד מישהו וגם לעוד מישהו, ואז ככה יוצא ש... כן, זה מלא חיידקים, מלא פטריות, לא כדאי. ומה שקרה לאותו הבחורה, טרגי בטירוף. סיוון! אני לא יודעת אם ראית את זה. היא ראתה. אומי גאד. סובבה לו את הראש, הוא בא אבא ואני ראיתי. אני ראיתי שהוא הולך לבטר הזה. היה איזה בחור שנופף כזה לסיוון, בחור צעיר. חתיך. נראה דוגמן. והיא פשוט התעלמה ממנו. דוגמן. והכי קלאס בעולם, היא כזה, או ביי. הוא כך סובבה לו את הראש, שכאילו באיזשהו שעה הוא אמר על עצמו, די, אני חייה להגיד משהו. זה אומר לבוקר טוב כזה. מעניין איך גברים מתחילים כאן עם בנות. חמוד, אבל לא, ברור שהיא לא תזרום. וואלה, מתאים לי לשוט עכשיו. יואו, איזה סוס מסכן. אימאלה, איזה מסכנים. זה נראה שהם סובלים. אימאלה, הם נראים כאלה עצובים. זה נראה מה זה כבד הכרכרה הזאת שהם צריכים לסחוב. גם בשמש, כאילו זה שיש להם שמשיות זה עדיין לא עוזר. מה זה כואב לי עליהם? יואו, חולצה של בני! ושכחתי לגמרי להגיד לכם, אני מאחלת לכם שתהיה לכם שנה מדהימה בדיוק כמוכם. וכמו אימא שלי. כמוני, כן, חג שמח, שנה טובה, תלכו בדרכים טובות, נעימות, תצחקו הרבה, תלמדו טוב, תעזרו לאבא ואימא, להורים, סבא, סבתא. מקסים, אחלה ברכה. תודה רבה, ניפגש בשמחות. תודה לך. אינבל, הגענו לחלק האהוב עליי, סטארבקס. ימי, מלא איזה מגרזה. איך מתאים לי שתייה קרה עכשיו? אני מתלבטת מה בא לי לקחת. אימא להוגיות שלהם, הכל נראה כזה חלומי, יו. לא ידעתי שיש סטארבקס ביוון, חשבתי יש תמיד ב... ברור שיש בכל מקום. כן? וואו, גם ההוגות שלהם, יו, זה נראה כזה טוב. אינבל, תראי, יש כאן הוגיית דובי של סטארבקס. אומי גאד, תראו כמה מרץ של סטארבקס. יואו, יש כאן סטארבקס של יוון, איזה מגניב. אין, אני צריכה מתישהו לקנות כוס של סטארבקס. האמת שאת הקפה של סטארבקס יש גם בישראל. תנק יו. יאס. מה לקחת? בעניין אישי שלי. אוקיי. קפוצ'ינו. בלי סופר. אני לקחתי אייסט ספאנל, איך אמורים את זה באנגלית? אייסט פאמפקין ספייס לאטה. מה? כן, שהיוטיוברות שאני אוהבת תמיד ממליצות על זה בחול. אבל הפאמפקין באמת. תודה. ואמרתי, וואי, אני חייבת לטעום את המשקה האהוב עליהן. והוספתי גם וויפט קרים, שזה קצפת. יש גם קינמון נראה לי. קיצר, בוא נטעם. קר. שלי חם, שלי אקסטרות. וואו, טעים. יש לזה ממש טעם של דלעת. קצת מוזר, אבל טעים. זה מזכיר קצת חורף. מה שכן, זה מאוד קינמוני. מתוק, אבל לא מדי. אהבתי, תקנו. עכשיו שהיינו בסטארבקס, אז היה זוג שישב ודיבר באנגלית. הם כזה אמרו, איזה מוזרה שהיא מצלמת עם המצלמה שלה, מה היא עושה. שקולי בתחת. הם מוזרים. משהו בי רצה לענות להם, ואז אמרתי, אני לא אענה להם. הם לא מבינים את הקונספט, הם לא מכירים את זה. כן. אבל... איזה זוג שדיבר באנגלית ורחל עליי. לא, אני פשוט התעלמתי. אמרתי, יאללה, שיקפצו לי. אין להם את הקהל הזה, הם לא מבינים את הלדבר על הקהל. לא, לא קשור, הם פשוט לא מבינים מה כואב לכם שאני מצלמת את עצמי. אנשים, סורי, מחול, הם אמורים להיות מעודכנים, ואם הם לא מעודכנים, זה אומר עליהם משהו.
יוצר, מה אתם אומרים? זה טוב שלא עניתי להם, או שהייתי צריכה לענות להם? אני ממש מרגישה טוב עם עצמי שלא עניתי. הגענו לחנות יוונית מהממת ברמות, וקבלו, יש כאן עבודת יד של כל מיני תכשיטים יווניים. זה מזכיר את התכשיטים האלה שהאלות היווניות שמות. אנחנו נראות, מה זה תיירות עם הלוק הזה? את נראית מושמוש, מאיפה הלוק? משין. כולו, כן. האמת שגם שלי. אני נראית ממש כאילו מדריכת שלח. מדריכת שלח. נכון. הנה חברים, רק דיברתי על הבריכות דגים האלה. בבקשה. יש את זה ליטרלי בכל מקום. מתוק, איך אני אוהבת צבים. זה נעלי בית מסורתיים. איזה מתוק זה. כל חנות כאן מהממת. תראו איזה יפה כאן. וואי, סיוון ממש משתלבת יפה. זה בול הסטייל שלך. בוא נראה אם זה באמת עובד. אומייגאד, כן. יצא לי. יו יו יו, קרוב, קרוב, קרוב. לא, זהו, הפסדתי. וואי, קבלו את החנות הזאת. איזה מטורפת. אימאלה, איזה נשקים מפחידים, יו. איזה מטורף זה. יו, יש כאן חרבות. תראי לנו מה קנית. זה הארנק החדש שלי. אני מסתובבת בארץ עם ארנק מגואטמלה, שכבר ממש נקרא לי. וזה איתי כבר איזה 5 שנים, והוא אהוב עליי. עכשיו יש לי ארנק חדש. תתחדשי. זה היה ממש זול, כמה זה עלה? יורו 90. או, שווה. זה רשום קריט. כן. שזה קריטים. יש כאן יוצרת תוכן. ומאחוריה יש כנסייה ענקית. יא, אני לא היוצרת תוכן היחידה. איזה השקעה. יש לה צלמת שמצלמת אותה. אפשר להיכנס? לראות איך זה נראה מבפנים. אני רוצה להיכנס לבית כנסת. תראי את העגילים שקנית. וואו, עגילים יפים. תתחדשי. תודה. יש כאן חתול בתוך החנות. אומייגאד, אני מלטפת אותו. מתוק, אמא. יש כאן מלא מלא פיות. וגמדי גינה משבעת הגמדים. כל האלים והאלות היווניות. יש כאן מלא קונחיות, מה זה יפות. אמא, תראו איזה יפה זה. היא עושה את הכלים האלו בעבודת יד, ממש אפשר לראות את זה בלייב. אשכרה כאילו הכל היא עשתה. איזה מגניב. עכשיו היינו באיזושהי חנות, והמוכר כזה שם לב למצלמת ולוגים שאני מצלמת, והוא אומר לי, תגידי, את יוטיוברית? אז אמרתי לו, כן, אני יוטיוברית של ישראל. אז הוא מה זה התלהב? הוא כזה שואל אותי, יא, תראי לי את הערוץ שלך ביוטיוב. והתחלתי לספר לו על הערוץ שלי, והוא עשה לי רשום. אז מוזמנים גם להירשם, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק. הוא ממש פרגן. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו כובע. הוא גם היה צעיר, הוא היה נראה בשנות ה-20 שלו, אז זה די הגיוני שהוא ידע מה זה יוטיובר, כי אנשים אחרים כאן לא ממש מבינים למה אני מצלמת. כאילו, המבוגרים, הצעירים, יכול להיות שכן. יאללה, הולכים לאכול. אני רעבה. מצאנו מקום ליד הטיילת, וקבלו איזה מגניב. מרוב שיש להם מלא ישראלים שבאים לאכול כאן, התפריט הוא גם בעברית. תשימו לב, רשום גם בעברית. קוראים למסעדה הזאת קליפסו. בוא ניכנס לאכול. עכשיו כל אחת מצלמת את האוכל שלה. אני הזמנתי סלמון עם צ'יפס. וסלט וחומוס ויש גם סלט טונה לכולם. בתיאבון מאמא. שנהיה לראש ולא לזנב. את הלימון שמים על הדג. נכון. לימון מוסיף המון. שמה לי גם על העלים. חומוס חומוס. חיכיתי לרגע הזה. חיים. מעולה. וואו, באמת? ממש, וואו. העגבניות נראות מה זה טריות. החומוס של ישראל יותר טעים. אבל אין ספק אנחנו יותר טובים בחומוס. כן, אבל תקשיבי, הגלשך כאן 10. שם הזית שלהם, אני ראיתי כבר בדירה, מדהים. פגשנו את הבסטי של סיוון, איזה מומי. היא היפה בלו. אנשים כאן מאוד אוהבים את ישראל. אנחנו אומרים שאנחנו מישראל, והם מתלהבים, איזה יופי, יודעים גם קצת עברית. איזה כיף. גם בגואטמלה זה ככה. שיש מקום שהרבה מתיירים ישראלים דווקא אוהבים אותם. נחמד, אני בדרך כלל רגילה לאנטישמיות, אבל וואלה, בינתיים לא נתקלתי כאן. זה מהמם, תמשיכו ככה, יוונים מקסימים. מושלמת, יופי, תני לנו את זה, וואו, איזה נדירה. אולי סתמי, לא כולם צריכים לדעת מישהו חתיך מסתכל עלייך ולא
ולא אכפת לך ממנו. כי באמת לא אכפת ממנו. יו, כן, תחושי את עצמך. קדימה, את סלב על חלל. איזה חמודים. אבא אוהב את פופאי. זאת סדרה מצוירת שגדלתי עליה כשהייתי קטנה. וואו, איזה ציורים יפים. שתבינו שכל מה שכאן עבודת יד. יש כאן את פועדוב. אין, דורה. גדלתי על כל הדברים שכאן. אה, מיקי מאוס. וונסדיי, אומי גאד, איזה התקדמות. אה, הארי פוטר. זו חנות של מישהי שעשתה הכל לבד, איזה מטורף זה. קבלו סקווידוויד. One hour later. הולכים לסופר. יאס. קרם הגנה זה מאסט. זה ספרי. לא אכפת לי מה, העיקר 50 SPF. אומי גאד, יש כאן קורנפלקס של פפה פיג. איזה חמוד זה. בוא ניקח פילדלפיה. I like it, my favorite גבינה. וואי, שכחתי לספר לכם, כשהיינו בטיילת, אז ראינו יוטיובר שעובר, ויש לו בדיוק את אותה מצלמה כמו שלי, וגם את אותו מיקרופון, והוא כזה בכיף שלו, מצלם, ולוג, ואנשים כזה מסתכלים עליו, ואני כזה, אומי גאד, אני מבינה אותו. ראיתי אותו מרחוק, אז אני לא יודעת באיזה שפה הוא מדבר, מעניין אם זה ביוונית, או שאולי הוא גם תייר כמוני. השוקו הטבעוני האהוב עליי. סליחה גבירתי, מה את מחפשת? מעניין כמה המחירות של ברבי עלו מאז שיצא הסרט של ברבי. אני עדיין רוצה לקנות ברץ, אני לא מוצאת. וואו, יש להם כאן מוצרים בגודל ענק. נגיד אתם רוצים רוטב עגבניות, יש לכם גם בענק. עלי גפן, יש לכם וואו. אורז בגודל מלא. וואו, השמן, מה זה? איזה מגניב, יש כאן עגלות לילדים, וכאילו אפשר לשים את הילד בתוך האוטו הזה, ואת המצרכים בפנים. וזה ההול קניות שלנו. שתבינו שכל הקנייה הזאת עלתה לנו 300 שקל. וואלה, יותר זול כאן מבארץ, כאילו, נראה לי בארץ כל הקנייה הזאת הייתה עולה לנו איזה 500 שקל, וקנינו מלא. לכל השבוע קנינו. זה מחיר מעולה. כן, המחירים פה טיפה יותר זולים מהארץ. טיפה יותר, כן. אז יוון. אני משווקת את יוון בחינם. 2 hours later. חזרנו לווילה ועכשיו אנחנו שוחות. עושות כושר בבריכה. יעל מלמדת אותי איך לשחות יותר טוב כי אני שוחה גרוע. אה, ככה? וחתירה. אני חושבת שאני לא יודעת חתירה, אבל אני יודעת פרפר. לא, חתירה כל העניין. סבבה, זה התחלה, אבל כל העניין בחתירה שראש לצד אחד. יד לצד שנייה. תראי. יופי! יאללה, צוחק! אני צוחק! אני צוחק! אני צוחק! אני כן, כן, יש! את לא צוחקת. אני דוחפת אותך, אני דוחפת אותך, את יכולה עמוד, את יכולה עמוד. יואו, טבעתי. הייתי לידך, את לא טבעת, הכל בסדר. את יודעת מה טובע עושה החירה? שהוא טובע, טובע נלחץ, ואז הוא מתחיל, ואז הוא... את מבינה? הפכה להיות רגועה. בואי תעשי את זה קודם ברדודים, ורק אז תבואי לתבע. יואו. צעפות כאילו רוצחים אתכם. טבעתי. היא טבע לנגל. היא הצילה אותי. וואי, איזה פעת, לא מינה. הלב שלי דופק ברמות. אז זה מה שאתה אומר עושה. תגיעי בלב שלי. דיילת, תסתכלי עליי. פותחת לאט את הידיים, והרגלת בלבלה, זאת בדי פעם. יופי, בואי נעשה את זה פה, אני לידך, אני לא זזה. אני אוכלת. אני עם הרגליים ככה כדי לדחוף אותך. במקרה במקרה משהו. מה, לשחות לשם? תשחי במקום. היי! יופי. לא, לא. מיכל, ככה. לאט, לאט. אנחנו נוכל. תנועה איטית, לפעמים לכאן, את רואה שאני פותחת לפה וסוגרת לפה. בואי נסכם. היי סירן, אנחנו דגמים. שלום, איזה דגמים. יו, דולפין, נשבעת דולפין. יעל לימדה אותי לשחות וטבעתי. אבל היא הצילה אותי, והכל בסדר, ולמדתי לשחות הרבה. כאילו, אני יודעת לשחות, פעם לא ידעתי. למדתי לאחרונה איך לשחות. אני שוחה סבבה לגמרי. פשוט לא ידעתי כל מיני סוגי שחיות שונות. מפה לשם התגברתי על הפחד שלי ממים, או יותר נכון משחייה. כשאני במים עמוקים, אני פוחדת. תגידו לי אם אתם יודעים לשחות, ואם גם אתם מפחדים ממים. כאילו, זה נשמע פחד מוזר, אבל מה לעשות? יש גם שחיית צד. אה, וואו. כן. אה, זה קשה. בקיצור, אני גאה בעצמי כי התגברתי על הפחד שלי. וזהו, אני אמשיך לשחות.
אחרי שסיימנו לאכול ארוחת ערב, אז פשוט כל האחיות ישבנו כאן בשולחן, והאמת שהייתה לנו שיחה מה זה כיפית, כאילו ממש עמוקה כזאת, וזה התחיל מזה ששיחקנו אמת או חובה, וכאילו אף אחת לא בחרה חובה, חוץ ממני פעם אחת, והחובה שלי היה לסדר את כל השולחן, אז הבנתי שאני לא בוחרת יותר חובה. אבל פשוט כאילו עשינו סבב שכל אחת אומרת איזשהו אמת, עם איזושהי שאלה שאנחנו שואלות אותה, וכל אחת ממש נפתחה ושיתפה בכל מיני דברים שלא ידענו, וזה היה ממש מאחד. דבר ראשון, הרגשתי שאיזה כיף שיש לי אחיות, ואני כל כך מודה על זה, ודבר שני, הרגשתי שאני עוד יותר מתקרבת אליהן, כאילו אנחנו אחיות סופר מגובשות, אבל זה גרם לנו עוד יותר להתגבש. הן בטח רואות את החלק הזה בוולוג ואומרות, איך קיצ'י, זה באמת קיצ'י, אני שונאת להיות קיצ'ית. כן, היה לי ממש נחמד, ויכולתי להמשיך ככה שעות לדבר איתן, פשוט השעה כבר ממש מאוחרת, ומחר צריך לקום מוקדם, עוד מעט 11 בלילה, אז אני מקווה שנעשה עוד הרבה שיחות כאלה, כזה sisters talk, מסוג השיחות שההורים לא יכולים להיות בה, כי זה רק שלנו, אז מה המסר? תהיו 10, סתם. מה המסר? זה שאם יש לכם אחים או אחיות, אז וואלה, דברו איתם. אפילו אם לפעמים אתם לא סובלים אחד את השני, והאחים שלכם מעצבנים אתכם, ואתם לא יכולים לשמוע אותם, ואתם אומרים, אוף, למה יש לי את האח הזה? תאמינו לי, בכל דבר אפשר למצוא משהו טוב. המפתח זה לתקשר. תקשורת זה מספר אחת. מאחלת לכם בהצלחה. אני דחוף לישון. שיהיה לכם יום מהמם בדיוק כמוכם.